אפקח את עיניי למזל לצידה. נה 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 רק את זה. נה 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 נה. כשאפקח את עיניי במזל לצידה. כשאפקח את עיניי במזל לצידה. אתה מרגיש? כאילו, אני מגלה את הקול שלי טיפה. קח את עיניי במסע לצידה. אתה שומע איזה יפי זה נשמע? אני בשוק על עצמי. לא, ואני באמת, כאילו, אצלך, במהלך הריצה, ראיתי שזה נכון, ולא... זה היה יותר חופשי מפעם. אין לי שאלה שהשיעור הזה שינה את זה. לא ידעתי לעשות את זה. עכשיו אני יודע.